איזה עדה אתה? אני מרוקאי. בצד שני הצדדים? כן. אוקיי. מה אתה עושה עדיין בבית שהוא מרוקאי? כאילו, מאכלים? מימונות. כן? אוקיי, האם ידעת שבמרוקו יש חוק שמותר לך להוציא דרכון מרוקאי? לא. היית עובר לשם, לגור? לא. למה? ערבים יש שם. אז מה? תסביר. יהודי לא מסתדר עם ערבים. לא בקטע, אבל לא שאני גזען. ארגנטינאי ומרוקאי. Okay. So on the Moroccan side, do you do anything that's Moroccan? Shabbat dinner, I can say it. Okay. Well, like what? Like what? The food. Well, like, such as? Couscous. And do you listen to Moroccan music? No. Mother who's Moroccan? Yeah. Okay, and does she speak Moroccan Arabic? No. No? No. Oh, she was born here? She born there, yeah. Okay. Does she want to go back to Morocco? Yeah, to visit. To visit? Yeah, does she want to live in Morocco? No. Okay, איזה עדה את? מרוקאית. היית במרוקו או משפחה? כל המשפחה שלך חזרה למרוקו לעשות טיול שורשים. יש עוד מה? טיול שורשים, כל המשפחה שלך. יפה. אוקיי, מאיפה הם במרוקו? חלק מקזבלנק וחלק ממרקש ורבת. ומישהו במשפחה שלך רוצה לחזור, לגור במרוקו? ממש לא. למה? מה פתאום? אי אפשר לחזור היום למרוקו. זה לא כמו שזה היה פעם, הם עזבו את מרוקו בגלל כל האנטישמיות וכל מה שהיה שם. הם אומרים? הם אומרים את זה, כן. שהתחילו לרדוף אחריהם הערבים, הם אומרים שהם לאט לאט הנכסים שלהם שם כבר התחילו לרדת. הערבים התחילו לנסות לחתן את היהודיות איתם ביחד. מה, כאילו בכוח? כן. לא שמעתי את זה, אוקיי. ניסו כזה לחתן אותם בכוח שהיה התבלבות וכאלה, אז ההורים שלי ניסו להבריח כמה שיותר את הילדים להגיע לכאן. אז עכשיו, איזה עדה אתה? מרוקאי. אוקיי, בשני הצדדים? לא, מצד האבא מסרי, שזה מצרי. כן. ומצד האמא זה מרוקאי. אז ניקח לך מרוקאי. עושים אוכל מרוקאית בבית שלך? כן, רק מרוקאי. כן, כמו מה? תן דוגמאות של שמות. קוסקוס ו... אתה מקשיב למוזיקה ממרוקו? לא, פחות. היית עובר לגור שם? לא. למה? ככה, לבית ישראל. אתה רוצה לחזור למרוקו, כאילו מתישהו? אני אף פעם לא הייתי במרוקו. לא היית? לא ביקרת. מעניין אותך להיות שם? כן. אוקיי, אתה רוצה. הם רוצים לחזור למרוקו? כאילו, מאיפה באת? מאיפה באתי? אנחנו ילדי הארץ. אוקיי, מאיפה הורים, סבא וסבתא, לא יודע. הורים ממרוקו. שני הצדדים? שני הצדדים. אוקיי, אתם עדיין עושים משהו מרוקאי בבית? כן, זאת אומרת, עכשיו הורים נפטרו, אבל החיים לפי המסורת שהייתה, בואי נאמר. החיים לפי המסורת שההורים שהיו פה בארץ. כמו, תן דוגמה. בוא נאמר, עניין של חגים, עניין של שבתות, ערב שבת למשל, קידוש, וזה אז בנוסח שקיבלנו בארץ. והיית במרוקו? ביקרת? כן. אחרי שאמי נפטרה, אני יליד הארץ, אבל אחרי שהיא נפטרה, פתאום הגעגועים, אתה יודע, לסיפורים, וזה סיפרה לנו כל כך הרבה סיפורים שהיינו ילדים, שהאמת, בואו נהיה כנים, כשהיינו צברים, לא הייתי... תראה, המדינה היא יפהפייה. באמת, מבחינת זה יפהפייה. אבל לגור שם זה קצת קשה, כי אתה יודע, זה היום הכל השתנה, כל המוסלמים וזה, זה קצת בעיה. אז יש פחד, כאילו. יש פחד. אני לא